אני בשבת בבוקר, בשמחת תורה, הייתי בבני ברק, אצל אמא שלי. היה צבע אדום. היא מאירה אותי, אומרת לי, קום צבע אדום, אני פותח את העיניים, מסתכל על עצמי ואני אומר, אני שומע נכון? אני אומר, אוקיי, סבבה, לוקח את הטלפון. פותח את הטלפון, אני רואה את כל האזעקות ואת כל מה שקורה. אפילו לא קמתי מהמיטה לממד, לפי מה שאני זוכר, שאני מנסה לשחזר אחורה. אני כאילו פותח את הטלפון, אני מסתכל מה הולך מבחינת האזעקות. מרים טלפון לרוסניף שדרות, נוראי דרשן. אני אומר לו, נוראי, בוקר טוב, חג שמח, כי הוא שומר, הוא בן אדם חרדי. הוא אומר לי, מתוך שינה, מה קורה? אני רק שומע אזעקות. ואז אני אומר לו, אוקיי, אני מתארגן ויוצא אליך. הוא אומר לי, חכה שנייה, אני אעלה את אחרי אמבולנסים ארצי, לראות איפה האמבולנס הכי קרוב. הוא מעלה לי את אהרון בן ארוש. אהרון בן ארוש אומר לי, סע לפתח תקווה. אתה בבני ברק, סע לפתח תקווה, האמבולנס הכי קרוב שלך זה בפתח תקווה. הגעתי לפתח תקווה, לקחתי את האמבולנס. תוך כדי שאני נוסע על כביש 4, אני מתחיל לשמוע ירי. אני שומע שכונן הרב חיים ססי עולה, מדווח שהוא מטפל בירוי פצוע קשה. אני אומר לו, קח את הפצוע, שים אותו בתוך בניין, אל תישאר חשוף. לא עובר כמה דקות, אני שומע את ראש הסניף נוראי דרשן שאומר שירו לי על האוטו. יש מחבלים בתוך העיר. הייתי בין מחלף יבנה לאשדוד. הרמתי אף טלפון, אני אומר לו, נוראי, אני בין יבנה לאשדוד, דבר אליי, תן לי תמונת מצב שנדע להתאפס על עצמי. הוא אומר, תקשיב, נסעתי בסדרות, מחבלים עם טנדר כמו של החמאס, פשוט חוררו לי את כל האוטו. אני אומר לו, סבבה, אני נכנס לאשדוד, אני מעדכן את המוקד שנכנס לאשדוד לקחת תחמושת, אני חמוש. נכנס לאשדוד, לוקח תחמושת, מתחמש, הייתי בבית אולי דקה, פתחתי כספת, לקחתי תחמושת, ואני זוכר שהחלפתי נעליים. למה הייתי עם נעליים לבנות, אמרתי אני חייב להחליף נעליים שיהיה לי נוח. אני נכנס אפור, חולצה לבנה עם נעליים ירוקות. אני לא אשכח את זה. ואני ממשיך לכיוון סדרות, אני מגיע לכיוון צומת יד מרדכי, ואז המוקד מתקשר אליי, הוא אומר לי, תקשיב, אתה לא נכנס לסדרות, תוך כדי אהרון בן ארוש מתקשר אליי, הוא אומר לי, תקשיב, אתה לא נכנס לסדרות. אני אומר לו, בסדר, הבנתי, שמעתי, לא נכנס לסדרות. אני חייג לנאורי, נאורי אומר לי, משה, אל תיכנס דרך כביש 34, דרך צומת יד מרדכי, תבוא מאחורה, מצומת גבעתי 232. מגיע לכניסה לברור חייל, צומת אחת לפני סדרות, מגיע רכב אזרחי, אם אני לא טועה זה הרנו. נצמד, מנסה לחסום אותי, הוא בא מולי והוא מנסה כאילו לחסום אותי, אני מת, יוצא לי חייל. הוא אומר, יש לי פצוע מאחורה. אני ככה על הכביש נעצר, יורד, מסתכל על הפצוע, ואז אני רואה את תת אלוף רונן גופמן, מפקד בסיס צאלים. אני מסתכל לו על הרגל, כל הרגל פתוחה. ואז אני רץ לאמבולנס, מביא מיטה, שם על הרצפה, מושך אותו איך שהוא ככה לתוך תוך המיטה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, אני מפנה אותו. שם אותו בתוך האמבולנס, אני מחייג למוקד, אני אומר למוקד, אני מפנה לבית חולים ברזילאי, תת אלוף, רונן גופמן, אני אומר לו, אני מפנה תת אלוף, לא יודעת אפילו את השם, אני מפנה תת אלוף במצב בינוני, ירוי ברגל, בוצע לוקט, חסימת עורקים, ואני עולה בגל סדרות, אני שואל אם יש מישהו שנמצא באזור שיכול להצטרף אליי לפינוי, אני, מישהו צריך לטפל בו מאחורה. עכשיו אני נזכר שלפני ששמתי אותו, שאלתי אותו איך קוראים לך, הוא אומר לי רונן, משהו כזה. אני אומר לו, תקשיב, אני נוהג באמבולנס לבד, אני צועק לך כל הזמן, תתקשר איתי, תענה לי, שאני רואה שאתה לא מתמוטט לי באמבולנס. אחד מהכוננים של סדרות אומר לי, תקשיב, אני כרגע פיניתי פצוע לבית חולים ברזילה עם האוטו הפרטי שלי, אני אפגש ב... אני יוצא מהאשקלון, נעשה חבירה בדרך. אני אומר לו, תקשיב, אני יוצא מכיוון צומת ברוכה אל חלץ, לכיוון גבעתי, עוד שנייה נעשה חבירה. אני נוסע, הוא חנה את האוטו בצד שמאל, מצטרף אליי לאמבולנס, אנחנו נוסעים לבית חולים ברזילאי, שעה הייתה בערך 8:30 בבוקר. אני מגיע לבית חולים ברזילאי, מוריד את הפצוע,
בהתחלה לא הבנתי את סדר גודל האירוע. אמרו את הפצוע מהאמבולנס, ואז אני קולט כל האמבולנס שלי דם. ואז אני כבר מתחיל לחבר שיש מחבלים ובלגן ונוראי מתקשר אליי, בוא תחלץ אותי מאיפה שאני נמצא. אני אומר לכונן שהיה איתי אל ישיב, אני אומר לו, אז אל תנקה את המיטה, אל תנקה שום דבר. הוא אומר לי, רק שנייה את המיטה, אתה יודע. אמרתי לו, אנחנו לא פה. יש לי תמונה, האמבולנס מלא דם, אנחנו מכניסים את המיטה ככה, הוא שם אותה על הצד, שפך מלא מים, מכניסים את המיטה, ואני נכנס לתוך שדרות. המוקד אומר לי, אתה לא נכנס. אני אומר לו, בסדר. אני נכנס. אני נכנס לכניסה לשדרות, כביש 232, לוקח ימינה לכיוון שדרות, עובר את הכיכר הראשונה, ממשיך ישר, אני רואה מיניבוס בצד ימין, ליד המיניבוס, בכניסה למיגונית, אני רואה 18 הרוגים. אני מנסה להתקדם קדימה, כביש חסום, אופנוען, האופנוע על הרצפה, יש שם אופנוען הרוג. אני אומר לעצמי, אוקיי, אני לא עובר, אני נוסע רוורס. יוצא מהכיכר, אני אומר לעצמי, אוקיי, אני לא הולך לכיוון התחנה של מדע, אני ממשיך לכיוון, לכיוון הקניון שם. אני לוקח שמאלה, ממשיך רק ישר, נכנס שם בין כניסה, עובר את התחנה הדלק, לוקח ימינה, והשוטרים מסמנים לי לעצור. אני נעצר, אני אומר למה? אומרים לי, יש לי פה, יש לנו פה ירוי בראש. אני אומר, אוקיי. אני אומר לי, ישיב, בוא נוריד מיטה. אנחנו תוך כדי שאנחנו מורידים את המיטה לרצפה, אנחנו כולנו במצב שכיבה על הרצפה, אומרים לי, תשכב כל הזמן. אני מאמיס את הפצוע שהוא ירוי בראש, מעורפל הכרה. הוא היה נראה שמישהו כבר התחיל לטפל בו ועזב אותו באמצע טיפול. אני שם אותו אצלי באמבולנס, אני בא לנסוע רוורס, ואז אחד מהשוטרים צועק לי, יש לי פה עוד פצוע. אני מאמיס את הפצוע השני, יוצא מסדרות, אומר, אוקיי, סבב, אני אסע על כביש 34 לכיוון בית חולים סורוקה. אמרתי, אני לא יודע מה קורה מבחינת ברזילאי, כמה פצועים כבר הביאו להם, אני נוסע לכיוון סורוקה. אני על כביש 34, בדיוק לפני שאני פונה לשמאלה, שוטרים מסמנים לי לעצור. אני נעצר, הם שמים לי לוחם ימם בתוך האמבולנס, יש לי מיטה, על המיטה יש פצוע ירוי בראש, פצוע קשה, שמים לי לוחם ימם על הרצפה, והכניסו לי עוד בן אדם לאמבולנס, עוד פצוע. אני נוסע לכיוון מצומת יחיני, מצומת שער הנגב יחיני לכיוון נתיבות, לכיוון סורוקה. אני מחייג למדה. אני אומר לה, יש לי שלושה פצועי ירי באמבולנס, אני כרגע עובר צומת יחיני לכיוון נתיבות. היא אומרת לי בהתחלה, אני לא יודעת, ואז היא מנסה להתאפס על עצמה, אני אומר לה, תקשיבי, אני צריך נתן, יש לי פצוע ירוי בראש. ואז היא אומרת לי, אוקיי, איפה אתה? אני אומר לה, אני עוד שנייה בצומת נתיבות. היא אומרת לי, שומעים איך היא מקלידה, בהקלטת שיחה איך היא מקלידה, שיהיה צומת נתיבות. תוך כדי שהיא מקלידה, אני רואה מולי שני אמבולנסים של מדע. אני נצמד, ואני אומר להם, אתם ריקים, יש לכם פצועים? אומרים לי, לא. אני אומר להם, בואו אליי, קחו ממני פצועים. אני מוציא את הפצוע קשה, מעביר אותו לנהל טיפול נמרץ, מוציא גם ירוי ברגל, הלוחם ימם, אני בודק לו דופק, אני רואה אין דופק. אני אומר, אוקיי, סבבה, אין דופק, אני לא מתחיל עליו אחיה, במיוחד לא במצב הזה שאנחנו במצב מלחמה, כי כבר התחלתי להבין כבר את כל התמונה הכוללת. הוציאו לי, העבירו את הפצוע הקשה מהמיטה שלי למיטה של מדע, הצמדתי את המיטה, הרמתי את הלוחם ימם לתוך האמבולנס, לתוך המיטה. אני בא לחזור לשדרות, שוטר אומר לי, אתה בטוח שאתה רוצה להיכנס? אני אומר לו, כן. אני נוסע על כביש 34 מכיוון נתיבות לכיוון שדרות חזרה, ברמה שאני רכבים בצד ימין, רכבים בצד שמאל, עם אנשים מחוץ לאוטו שוכבים על הרצפה,
נראים הרוגים, אני מת, מפעיל סירנה בשביל לראות, אולי אני אראה איזה הם זזים או משהו, שיהיה לי אינדיקציה, כי אני לא רוצה להתחיל להיכנס לרמה של לעצור ליד כל פצוע, למה אני לא אסיים עם זה, זה יכול למשך גם עוד שעות. אני עובר ליד הרכבים, אני רואה שם חייל ירוי בתוך האוטו, אני מפעיל סירנה, אין, אני רואה חיצוני, אני רואה שזה מצב לא טוב, ואני פשוט נוסע בין רכבים, בין הרוגים. אני מגיע לצומת שער הנגב, לוקח ימינה, לוחמי ימם מסמנים לי עם היד. אני נעצר בצד ימין, יורד מהאמבולנס, ואז הפרמדיק של הימם אומר לי, תביא תיקם בו. אני אומר לו, אוקיי. אני והחובש שהיה איתי יורדים מהאוטו עם התיקם בו. הוא אומר לי, איבדתי דופק, בוא נעשה עיסויים, הנשמות. אני מסתכל על הפרמדיק, אני אומר לו, אני לא עושה עיסויים במצב הזה. אתה שומע מה קורה? תוך כדי אנחנו שומעים צרורות של ירי בלי סוף, לא נגמר. אני אומר לו, אני לא עושה עיסויים ואחיה במצב הזה. הוא אומר לי, אני לא מסוגל, אני מוציא סמיכת מילות, אני מכסה את הלוחם ימם. והורדתי את הלוחם ימם השני שהיה אצלי באמבולנס. אמרתי, אוקיי, אין לי מה לעשות איתו אצלי באמבולנס. הורדתי אותם שיהיו אחד ליד השני, בצורה, ברמה כזאת. ואז אני נכנס שוב פעם לסדרות, ואני מנסה להגיע לנאוריי, ועוד פעם יש לי שלושה פצועים, ארבעה פצועים. אני אומר לעצמי, אוקיי, לוקח אותם. ואז כבר הבנתי שיש אמבולנסים בצומת חלץ, אמבולנסים של איחוד הצלה שהתחילו להביא לי לצומת חלץ. ואמרו להם לא לעבור את צומת חלץ, שהם לא ייכנסו לתוך הזירה. אני אמרו, זה חולה נפש, אי אפשר לריב איתו. קחתי את הפצועים, אני מגיע לצומת חלץ, מוריד את הפצועים באמבולנסים. יש לי סרטון שאני יורד מהאמבולנס, שעה 11 בבוקר, מוריד שכפץ וכסדה, הייתי עם דם, עם מכנס קצר, רואים אותי תוך כדי שמוצאים לי את הפצועים, לוקח בקבוק מים, מדליק סיגריה, דופק את הבקבוק מים, שלוש שחטות, זורק את הסיגריה לרצפה, מחבא, עולה לאמבולנס ונוסע. ברמה שאפילו סיגריה לא הייתי מסוגל, אמרתי, אני רק חייב בשביל טיפה להרגיע את עצמי, ואני רץ לאמבולנס, ואז אני נוסע לכתובת בסדרות. אני מגיע לכתובת, ירוי ביד. אני שם אותו אצלי באמבולנס, ואז החובש שהיה איתי, אומר לי, משה, תעוד אותי פה. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, כן, תורידו אותי פה, יש פה קונן שלנו או משהו כזה, אני פה יורד. אני אומר לו, החלטת שאתה יורד, אז תרד. לוקח את הפצוע, בא לצאת החוצה, עוד פצוע. ברמה שאני לא יודע, עכשיו שאני משחזר את זה, אני לא יודע איך עשיתי את זה, אבל זה לנסוע ברמה של להחזיק את ההגה, לראות רק עם העיניים מעל ההגה, ולא לחשוב על כלום. לא לחשוב לא על משפחה, לחשוב נטו, הצלת חיים. ואני מגיע לצומת חלץ, ואז כבר היה שעה 11 ומשהו, משהו כזה. מישהו הגיע עם רכב סוברו של איחוד הצלה, רכב מנהלה, ואני קולט שגם רכבים פרטיים מוציאים לנו פצועים. אמרתי, משהו לא מסתדר, אני חייב להבין מאיפה הפצועים האלה מגיעים. הם לא מגיעים מסדרות, זה משהו יותר רחוק. אני לוקח את הסוברו, לוקח איתי את הפרמדיק אלק שמיס, שהוא הפרמדיק האזורי. אני אומר לו, בוא נוסעים. הוא אומר לי, לאיפה? אמרתי לו, בוא נוסעים. נוסע ל-232, הגיע לצומת שער הנגב, לוקח, אם אני לא טועה, שמאלה וימינה, או ימינה ושמאלה, לקחתי ימינה ושמאלה בהתחלה, ראיתי שם טרנזיט עם חמישה מחבלים הרוגים, לאדם, שני רכבים שבכל רכב היה שלושה, ארבעה הרוגים ישראלים,
מחבל בצד שמאל על השוליים, ומישהו צועק לי, יש לי שם, יש שם רימון חי, תיזהר, מאחרי המחבל. אמרתי, אוקיי. ואז אני קולט, רכבים, פצועים מגיעים. אמרתי, טוב, אני נכנס לציר. הפרמדיק מסתכל עליי, אומר לי, אתה רציני? אני אומר לו, אני נכנס לציר. יש לך שתי אופציות, או לרדת פה, שאני נכנס איתי ביחד. הוא אומר לי, נכנס איתך ביחד, אנחנו נוסעים על הציר. נוסעים, כמובן, בין כל הזמן הרוגים ובלגן. פתאום אנחנו קולטים באמצע הכביש, טנק עומד. אוקיי, איך אני יכול לעבור פה? לא יכול לעבור פה. אני נעצר, אני יורד מהאוטו, אני מסתכל לצד ימין, ואז חשכו עיניי. אני קולט שנפלתי על המסיבה, ברעים. אני מסתכל לצד ימין, אני רואה 10-15 גופות על הרצפה. אני מנסה להיכנס פנימה, לנסות לראות אם מישהו חי. ואלכס שמיס אומר לי, משה, אנחנו לא נכנסים. אני אומר לו, אלכס, אנחנו נכנסים פנימה. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן. אנחנו נכנסים פנימה, אולי יש שם מישהו חי שצריך אותנו. אנחנו נכנסים. היו שם חבר'ה מהצבא, הם הצטרפו אלינו, והתחלנו להיכנס פנימה. יש מרחק בין הכביש לבין המסיבה, ברמה שאני רואה פה הרוגים, אני מתקדם מטר, אני רואה שוטר הרוג, אני רואה קצין הרוג, אני רואה... ואני נכנס פנימה לתוך המסיבה, אני מגיע לאזור המסיבה, ואז אני רואה את קבוצה של צהל שם, ואז אני אומר להם, תקשיבו, אני מכיר את האזור, יש פה את הטווי של הנחל מאחורה, בוא נסרוק באזור הזה, איך שאנחנו באים לסרוק, מגיעים לוחמים שלא יודע של איזה יחידה, אומרים לי, תיזהרו, בקטע הזה עדיין לא סרקנו, יש שם המחבלים, עשינו את העיקוף מאחורה, ואז אנחנו נכנסים לסוג של יער, ברמה שאנחנו הולכים, ואני רואה אנשים קשורים ושרופים, אנשים קשורים לעצים. אנשים קשורים ידיים אחורה, אחד אחרי השני. כמות אנשים שראיתי שם שרופים, לא יצא לי מהראש. ברמה ש... דברים שלא ראיתי בחיים. ואני לא יום ולא יומיים באיחוד הצלה. אני כבר 14 שנה בתחום. זה דברים שלא נתפסים לי. ברמה שלא נתפס. ואני יוצא לכביש, כביש המדובר, ואני רואה שם את כל הרכבים. ואז אני רואה שם טנדר של החמאס. עם קלאץ' מלמעלה, עם מאג, עם RPG'ים, עם 5 RPG'ים מאחורה, מטענים, רימוני יד. ג'יפ מונה. אני מסתכל פנימה, אני רואה מכשיר קשר משטרתי. יוצא החוצה, חוצה את הכביש. ברגע שאני חוצה את הכביש, אני רואה את כל השוליים שרופים. ואני רואה אנשים שוכבים שם. ברמה שהבנתי שאנחנו בסדר גודל שלא ברור ולא ידוע, ואף אחד לא מכיר את הסדר גודל שאנחנו נמצאים. אני מרים טלפון למוקד איחוד הצלה ואני אומר לו, ספרתי כבר מעל 120 הרוגים. מוקדן אומר לי, אתה רציני? אני אומר לו, תקשיב, אתה מכיר אותי. ספרתי מעל 120 הרוגים, הוא אומר לי, אוקיי, הבנתי, הבנתי את סדר גודל התמונה. אני אומר לו, פה אין לי מה לעשות איתי, אין לי, מה, אין לי במי לטפל פה. הוא אומר לי, תמשיך לכיוון בארי, אני צריך אותך בבארי. יש לי שם אמבולנס במקום שמבקש
מספר אמבולנסים. הוא אומר לי, משה, אני צריך אותך שמה, אני הייתי פעם אחרי תחבורה דרום. הוא אומר לי, אני צריך אותך שמה, תן לי תמונת מצב מבפנים. בין רעים לבין בארי זה עניין של דקה נסיעה. אני מגיע לכניסה לבארי, לוקח שמאלה. חובר שם על האמבולנס, אני אומר לו, אוקיי, מה אתה צריך? הוא אומר לי, יש פה איזה קצין רפואה שאמר לי שצריך... הוא אמר לי שצריך אמבולנסים. אני חובר לקצין רפואה, לאיתמר, הוא הקרפר של 99 של האוגדה. הוא אומר לי, אני צריך פה הרבה אמבולנסים. אני אומר לו, כמה הרבה? הוא אומר לי, אני צריך אמבולנסים, תביא לי מה שאתה יכול. אמרתי, אוקיי, איפה הפצועים? הוא אומר לי, תכף יביאו. אני עומד מולו, אני הוא ומישהו מהחמל, חמלניק, אני רואה לוחמים של אגוז, התברר לי שהם אגוז, כי הוא אמר לי, הוא עומד, אתה רואה איזה אגוז, זה סיירת מטכ"ל, זה פה, זה שם, והוא אומר לי, הם נכנסים לתוך בארי, יש בבארי מחבלים. אני אומר לו, כמה? הוא אומר לי, הרבה. טוב. ברמה ש... הם עומדים מולי, אני ממש על הכניסה לברי, הם עומדים מולי, והם באים להיכנס, וכאילו, אנחנו נכנסים. ככה הם צועקים, אנחנו נכנסים. 5 דקות אחרי אני שומע צרור ירי. צרור ירי שלא פוסק, ברמה שלא פוסק. הבחור מהחמלי כזה אומר לנו, 5 פצועים. מסתכל עליו, אני אומר לו, מה? אומר לי, 5 פצועים, עוד שנייה תראה. נכנס דוד ממוגן, יוצא החוצה עם 5 פצועים, אחד על השני, כמו רמת דפים. אני מוציא 1, 2, 3, אני מסתכל, ואני רואה שזה אותם הלוחמים שלפני 5 דקות בלחץ, אמרו לי שלום. פתחנו שם סוג של טריאז', נקודת טיפול. הפצועים היו מגיעים מהדוד, מורידים אותם לרצפה, צוות של צה"ל עושה הערכה ראשונית לבדיקה, מי שפצוע קשה אנוש, או שעובר למסוק במידה ואפשר להוריד את המסוק באותו זמן, זה תלוי לפי הערכת מצב של ה-669, או שעם אמבולנסים שלנו לכיוון בתי חולים. ברמה שאנחנו מורידים בן אדם על הרצפה, מנסים לטפל בו, פרמדיק הצבאי מסתכל עליי, מסתכל על הקצין רפואה, עושה לנו ככה עם הראש, אנחנו מבינים, מרימים את האלונקה, שמים אותו מתחת לעץ. חסים אותו, שמים אותו מתחת לעץ. אין בעיה, עוד מעט נמצא זמן להמשיך איתך. אתה סיימת את דרכך פה. לא עובר 5 דקות, מגיעים עוד פצועים, ועוד פצועים, ועוד פצועים. והוא עושים לו פתיחה של הפיום קנה. ברמה הזויה, ובשלב הזה כבר הגעתי למצב שהיה לי בין 10 ל-12 אמבולנסים, כבר בבארי. זה היה ככה עד השעה 3-4 בבוקר, ואז כבר שמעו את הקול שלי שאני כבר מתחיל להיות צרוד. דוד סלח, שהוא סגן אגף מבצעים, שלח אליי את אריה שביט, שבוא להחליף אותי. למה כבר הייתי ממוטט מ-6 בבוקר? אריה שביט מגיע, שעה 4 בערך. אני אומר לו, בוא, אני אתן לך תמונת מצב, איך אנחנו עושים, מה, מי, מו, בצורה מסודרת. מגיע פצוע, משכיבים אותו לפה, עושים ככה, נותן לו את כל הנקודות טיפול שלנו. ואני אומר לעצמי, אוקיי, אני חייב לשים את הראש לישון. לקחתי אמבולנס, אני בכניסה לבארי, לוקח צד שמאל, תוך כדי שיש קסאמים, תוך כדי שיש הכל, תוך כדי שאתה שומע ירי. לקחתי את האמבולנס, חניתי בצד שמאל, השקפתי במיטה מאחורה, שמתי את הנשק עליי, ואמרתי, אני הולך לישון. ברמה שנרדמתי 3 שעות. אחרי 3 שעות אני שומע דפיקות בדלת של אמבולנס, משה צריך אותך. אני קם, ממשיך את מה שעשיתי לילה קודם ומה שאריה עשה ב3 שעות האלה, אני ממשיך את התהליך.
ככה במשך כל היום עד שש בערב. ברמה שבשש בערב איתמר, קצין רפואה, אומר לי, משה, זהו. אין מחבלים יותר ביישוב. אני מגיע לחפק ביום שני של שדה יואב בצהריים, ברמה שאני רואה את אחרי חוסן אצלנו, אוריאל בלמס. איך שאני רואה אותו, הוא נותן לי חיבוק ואני פשוט מתמוטט. אחרי כל מה שראיתי, אחרי כל מה שעברתי, אחרי זה שאני בלי שינה, אני מתמוטט ותשב על הרצפה. ואני אומר לו, אני חייב את ה-24 שעות שלי לא לראות פצועים. חייב קצת זמן. להקל את כל מה שעברתי. חייב להקל את מה שעברתי. אני לא יכול לעזוב את שדרות, כי זה כמו סניף הבית שלי. אני חוזר לשדרות, אבל הפעם עם אוטו הפרטי שלי. נאורי, ראש הסניף מתקשר אליי, אומר לי, אני צריך אותך לאיזו משימה הומניטרית? אני אומר לו, אוקיי, סבבה. הוא מתקדם לכיוון רחוב המכבים. אני מתקדם לרחוב המכבים. אומר לי, המכבים 60. המכבים 60 יושב בדיוק על פינה. במקום לקחתי מיני, לקחתי שמאלה ונעצרתי עם האוטו הפרטי שלי. אני חונה, מחייג אליו בשיחת וידאו, ואני אומר לו, הנה, אני פה במכבים. תוך כדי שאני אומר לו, אני פה במכבים, יש צבע אדום. מסתכל ימין השמאלה, אין מיגונית. היה קיר, רכב, אני נכנס באמצע, נשכב על הרצפה. נשכב וממשיך לדבר איתו בשיחת וידאו, בכיף. פתאום אני שומע את השריקה, ואני שומע את הבום. אני מסתכל על עצמי, הרגשתי כיף בקטנה, אני מסתכל על עצמי, אני רואה שפריצים של דם מהרגל. אני ישירות צורק לו, אני פצוע. והקמתי שאגה, אני פצוע. ואז רצו אליי כמה חיילים. אני אומר להם, תקשיבו, באוטו שלי מאחורה, יש תיק שחור, ציוד רפואי, תביאו לי אותו. רמה שפתחתי את התיק על הרצפה, לקחתי מספריים, מלאק, התחלתי לגזור לעצמי את המכנסיים. אני מסתכל, אני רואה את כל הג'ינס דם. אמרתי, אוקיי, בוא נראה איפה הנזקים, שנתחיל לעצור דימומים. אני עושה ככה, אני רואה, לא, פה זה שטחי, אני מסתכל פה, אני רואה, לא מפסיד כדם. אני עושה ככה, גוזר פה את המכנסיים, ואז בן חום מגיע. אני שומע את הסירנה של בן, כי הוא היה לאופנוע. אני מסתכל, אני רואה אותו מגיע, ואני קולט אותו מתהפך עם האופנוע. היה כתם שמן על הכביש, אני קולט אותו, בום. עכשיו, בהיגיון שלי אני אומר, אוקיי, הוא יתהפך עם האופנוע, הוא ימשיך לשכב על הרצפה. לא. הבן אדם קם ומתחיל לרוץ אליי. הוא רץ אליי, הוא מוציא קט, כי הוא, שנינו קלטנו, אני רואה את הדימום. אני אומר לו, בן, כפר עליך, בוא תן לי שנייה רק יד, להרים טיפה את הרגל, להכניס קט. אני מכניס את הקט, הוא בא לסגור, ואז הידיים שלו התחילו לרעוד, מהכאב, שהוא קיבל שהוא נפל מאופנוע. אני סוגר לעצמי את הקט, ואז אני נוסע לבית חולים. ברמה שלא היה טיפול תרופתי בנהד הטיפול נמרץ שהייתי, שאני צורח מכאבים, עד שחברו לנהד הטיפול נמרץ אחרת. בן נסע איתי ביחד לבית חולים, התפנה איתי ביחד. וזהו, ו... אין לו, בחיים לא דיברתי על זה ככה בצורה של לנסות לעבור שלב אחרי שלב. מה עברתי? ברמה של שלב אחרי שלב, ברמה של... איך אמא שלי אומרת לי? ואיך כל החבר'ה אומרים לי? אנחנו חשבנו שביום הראשון אתה לא תהיה כבר. יש לי הקלטת שיחה שמתקשר לידידה טובה שלי, ואני עושה לסוג של צבא בטלפון בשבת בבוקר. אני לא יודעת אם אני אחזור לשם. אני לא יודעת אם אני אחזור משם.
אבל ידעתי שבאותו זמן צריך אותי שם. זה מה אני ידעתי. ברמה שעשיתי צוואה טלפונית, השארתי הודעה לילדים שלי. תוך כדי שאני נוסע בין גופות, אני עושה צוואה טלפונית. זה דברים שלא נתפסים. ואני יודע שעוד 3 שבועות הברזלים ברגל ירדו אחרי 2 הניתוחים שעברתי, ואין לי ספק בכלל. המלחמה הזאת לא תיגמר בחודשים הקרובים. אין לי ספק שיהיה לי קצת שיקום קטן, של איזה חודש, חודשיים, ואני חוזר חזרה פנימה. כאילו, אין לי בכלל ספק. אין לי בכלל ספק, אני יודע שצריך אותי, אני שם. אני שם, זה לא משנה. ויהיה טוב. מקווה שיהיה טוב. מקווה שהדבר הזה ייגמר איכשהו.